הכלי הוא למעשה איזשהו סטנד שמכיל 16 מפתחות, שלמעשה הן ראשים של ברגי אלן, שלתוכן שותלים את אותם אומים פלסטיק, שלא יכולות להסתובב בגלל שהן שקועות בתוך המשושה של ראש האלן. ישנה פה התאמה של הכלי. לאחר שהכנסתי את האומים, אנחנו מושיבים את השקע, את כל השקעים אפשר בו זמנית לעשות. מכניסים בורג, האום, כאמור תפוסה מצד השני כבר, מבריגים בקלות, אחת. אופס, פה אין אום, לא משנה. שש עשרה אומים לוקח פחות מדקה. הכל תפוס, מצד שני האומים תפוסות. מכאן מרכיבים את התקע וממשיכים את העבודה.